stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange. רביד, ספרי על סנדי. סנדי בת 2.5 ואנחנו הבאנו אותה מחנות חיות בגיל 3 חודשים. לא נחשפה הרבה לאנשים והתחילה לגלות אצלה תוקפנות. לקחנו מהלב וראינו שיש נסיגה יותר גדולה. איך עבדו איתה? עבדו איתה עם חנק והיה אפשר לראות שהיא הרבה יותר תוקפנית, שהיא יותר מפחדת ממנו, הייתה נרתעת ממנו מאוד. כשהוא היה, רק הייתה שומעת את הרעש של הרצועה במדרגות, היא הייתה נרתעת. אבל מעבר לזה, התהליך שעברתם עם המאלף, עם הרצועת חנק, זה החמיר את המצב שלה או שיפר את המצב שלה? לא, זה החמיר את המצב שלה. בוודאות? כן, כי ראינו, רק מאז התחילה התוקפנות, כאילו, שראינו שהיא מנסה לתקוף אנשים. עד עכשיו הייתה נמנעת, כן. ואחרי העבודה עם החנק היא ניסתה לתקוף. התחילה לנסות לתקוף, ואז החלטנו שקיבלתי המלצה דרך מישהי שהייתה לה כלבה גם כן תוקפנית. אמרה לה שהיא כבר לא תוקפנית ושיש לה ילדים, אמרה לה טוב, אני אנסה. אז החלטנו להגיע לטיפול ההתנהגותי, בגלל שידענו שזה בלי חנק ושזה טיפול אחר. והתחלנו לעבוד מהדברים הכי בסיסיים, ועכשיו אנחנו נמצאים פה במצב שהיא נמצאת פה במגע עם אנשים, והיא מראה אם היא מעוניינת להתקרב לבן אדם או לא, בלי הצורך לצחוק אותו. ונקווה שזה יגיע למצב של מגע גם. Faces come out of the rain when you're strange. No one remembers your name when you're strange. When you're strange. When you're strange. All right, yeah. Your name